טוב, הכרנו דרך חברים משותפים. כן, זה הבליינד דייט. אבל איכשהו זה עבד. יצאנו לפאב. הוא חושב שאני מגניבה. זה, דרך אגב, זה הפעם היחידה שיצאנו לפאב בשנה הזאת. מאז אנחנו שותים שוקו. רואי, הוא מלך ההפקות. לא חשבתי שזה יקרה. עשה את זה בגדול. לא יכולתי להגיד לא. היה נורא נורא רומן.